בעזרת השם יתברך, אנחנו הולכים לקרוא את פרשת וירא. בפרשת וירא, כאן אנחנו כבר מתחילים לראות את כל העניינים של המכות של שהקדוש ברוך הוא מתחיל להכות בארץ מצרים. אבל לפני כן, כשהקדוש ברוך הוא שולח את משה רבנו, ויאמר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור, כי ידבר עליכם פרעה לאמור, תנו לכם המופת, ואמרת אל אהרון, קח את מתתך, ואשלך לפני פרעה יהי לתנין. ויבוא משה לבי אהרון אל פרעה ויעשו כן, כאשר ציווה אדוני, ואשלך אהרון את מתהו לפני פרעה ולפני עבדה, ויהי לתנין. ויקרא גם פרעה לחכמים ולמחשפים, ויעשו גם הם חרטומי מצרים בלעתיהם כן. וישליכו איש מתהו, והיו לתנינים, ויבלה מטה אהרון את מטותם, ויחזק אדוני, ויחזק לב פרעה, ולא שמע עליהם כאשר דיבר אדוני. ואומר אדוני משה, כבד לב פרעה, ואין לשלח העם, לך אל פרעה בבוקר, הנה יוצא המימה, ויצפת לקראתו על שפת היור, והמטה אשר נהפך לנחש, תיקח בידיך. ואמרת אליו, אדוני אלוהי העברים שנחני אליך, לאמור, שלח את עמי ויעבדוני במדבר, והנה לא שמעת עד כה. כה אמר אדוני, בזאת תדע, כי אני אדוני, הנה אנוכי מכה במטה אשר בידי על המים, אשר ביור ונהפכו לדם. והדגה אשר ביור תמות ובעש היאור, ונלאו מצרים לשתות מים מן היאור. כאן רבותיי, הקדוש ברוך הוא מצווה את משה לפנות לפרעה כדי להראות לו, שמע, יש אלוקים, יש בורא עולם, יש בעל הבית. הוא מצווה אותך. אתה לא יכול להגיד מי השם אשר ישמע בקולו. בוא תראה מי זה הקדוש ברוך הוא. המדרש אומר שהקדוש פרעה אמר מי השם אשר ישמע בקולו, לא ידעתי את אדוני וגם את ישראל השלח. אומר המדרש, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה אמרת מי השם? אוקיי, מי אותיות ים. בים אנחנו נעשה כירות. ואני אגיד לך, נעים מאוד, בורא עולם, איך קוראים לך? אתה תחנק בתוך המים. אנחנו נדבר. אבל בינתיים אני אסביר לך קודם כל מי אני באמת. הקדוש ברוך הוא שולח את משה רבותיי להראות לפרעה שיש אלוקים בישראל. עם מה הוא שולח אותו? הוא הולך למכור קרח לאסקימוסים? כך חזל קוראים לזה. קרח לאסקימוסים. אפר אתה מביא לאפריים? כל מצרים רבותיי מחשפים. מקטן ועד גדול. בגן היו לומדים להיות מחשפים. שמשה רבנו בורא עולם אומר לו, קח את המטה, זרוק על הרצפה, והוא יהפך לנחש. זה נס מטורף. פרעה מתחיל לצחוק. תגיד לי, מה אתה מסתלבט? מה אתה בא פה לנסות לנו כישופים? חכה, תביאו את הילדים מהגן, גן מיכל, תביאו אותם. הביאו את הילדים, אמר לה, קטן לכולם מקלות, זרקו על הרצפה, נהיו תנינים. אמר לו, מה אתה? זה לא בטח אתם חשבים הגדולים, זה ילדים, אז אתה גם חשב. אז מה אתה בא לי? אבל מה כתוב אחר כך? רבותיי, ויבלע מטה אהרון את מטותם. וישליחו איש מטהו, ויהי לתנינים, ויבלע מטה אהרון את מטותם. רבותיי, המטה לא בלע, לא התנין בלע את התנינים, מטה בלע מטות. מקל בולע מקלות. לזה פרעה לא חיכה. את זה הוא לא ראה. את זה הוא לא מכיר. אבל הוא חזק את ליבו. כנראה שאתם חשבים גדולים, אוקיי. ניצחתם. אבל חשבים עדיין. ואז, הרי פרעה מה אומר? לי יורים ואני עשיתיני. הוא קורא לעצמו אלוהים. אז הוא מספר לכולם שהוא אף פעם לא הולך לשירותים. כי הוא אלוהים. מה, אלוהים הולך לשירותים? מה, לאלוהים יש כאבי בטן? איזה? אז הוא לא הולך לשירותים. היום מתאפק כל היום המשוגע הזה, בלילה שכולם ישנים, היום יוצא ליאור, ושם מתפנה. אומר לקדוש ברוך הוא למשה, אני יודע מתי הוא יוצא. מה אומר לו? ואומר השם, משה כבד לפרעה, לך אל פרעה, בבוקר הנה יוצא המימה. הוא יוצא לשירותים, תפוס אותו על חם. משה תופס את פרעה, ביאור, בדיוק כשהוא בא להתפנות. והוא מדבר איתו, אז הוא אומר לו, כן, אבל... הוא הולך להתפוצץ כבר. הוא אומר, לא, לא, אני הולך להתפנות, תעשה אשר יצר ותחזור. מה אתה בלבל לכולם, אתה מועד, אלוהים, איזה אלוהים אתה?
אתה משוגע? לך! ואז הוא אומר לו, תיקח את, ואמרת אליו, השם אלוהי העברים שלך לי אליך למור, שלח את המבי יעבדו לי במדבר, ואני לא שמעת עד כה. כה אמר השם, בזאת תדע כי אני השם, הנה אנוכי מכה במטה אשר בידי על המים. מכה ראשונה, מכת דם. כאן מתחילים, מתחילות להם עשרת המכות, להכות במצרים. כדי להראות להם, שהקדוש ברוך הוא שליט, בכל העולם כולו. ופרעה הלב שלו כבד כמובן, המצרים הלב שלהם כמו, לא פחות ממנו, כולם שם מחושפים, כולם שם חשפים, כולם שם טמאים, כולם עובדי עבודה זרה, אין להם שום קשר לאלוקים, בכלל, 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 במרחק הכי גדול שיכול להיות, ומשה רבנו רבותיי ניצב פה מול עדש, עדש של מטורפים, מטורפים, אנשים שאי אפשר לדבר איתם כלום, אבל הוא בשליחותו של הקדוש ברוך הוא. הוא נמצא ביד של השם. אתם יודעים, המדרש מספר שמשה רבנו בפעם הראשונה הגיע לפרעה. פרעה, מצרים כולה כישופים. עכשיו, שואלים לבית של פרעה לעלות, אי אפשר לעלות. על כל מדרגה ניצבים בעלי חיים אחרים. במדרגה הראשונה יושבים להם שני נמרים. במדרגה השנייה שני דובים. השלישית שלו שני עריות. כולם מחושפים. מי עולה למעלה מת? אם אין לו הזמנה מהמלך, הוא מת, הם אוכלים אותו. משה רבנו הולך עם זקני ישראל, כולם נשארים למטה, פוחדים לעלות מהאריות ומהדובים ומהנמרים ומכל החיות הרעות, בשביל זה הם לא זכו לעלות להר סיני, כך כתוב, ומשה ואהרון עולים. וכולם מתפלים איך הם עולים. וכל האריות מורידים את הראש ומלקקים אותם, מבקשים משיברח. הם עולים ומגיעים עד לפרעה. מי אתם? מי הזמין אתכם? מה אתם עושים פה? יום הולדת לפרעה, יום הולדת. כל המלכים הגיעו. כל אחד הביא לו מתנה. מאיפה באתם? אמר לה, אנחנו... אלוקים שלח אותנו. איזה אלוהים הוא? באיזה מדינה הוא שולט? רגע, אמרו לו, זה השם. השם? פתח ספר כזה עובי, עם כל השמות של כל העבוד הזרה. לא מצאתי, לא ידעתי את השם, הוא לא כתוב בספר שלי באנציקלופדיה של האלוהים, וגם את ישראל לא השלח. אומר המדרש משל, למה הדבר דומה? לכהן שהעבד שלא ברח. למישהו, לאדם שהעבד שלו היה כהן ונעלם. והוא הולך לחפש אותו בבית הקברות. הוא אומר, טיפש, מה לכהן בבית הקברות? איך אתה רוצה למצוא כהן בבית הקברות? כהן עושה להיות שם. אומר, מה חיפשת את הקדוש ברוך הוא? בית הקברות? פה בספר הזה שכל אלה בית קברות, כל האלוהים האלה? אמר להם, לא ידעתי את ישראל, את השם גם סלולה שלח. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, יעשה איתך היכרות. אמר להם, איזה מתנה הוא שלח לי? ליום הולדת? לא, איזה מתנה אתה הולך לקבל? 10 מתנות, לא אחד. 10. כל מתנה בצבע אחר. אם אתה לא תשמע, אתה תלכה. רבותיי, אנחנו מסתכלים, עוד פעם, תמיד שמסתכלים על סיפורים בתורה, המציאות הזאת נותנת לנו להבין, פרעה היה כזה והיה כזה, כן. אבל בואו נחפש רק את עצמנו רק רגע בסיפור הזה. האם אנחנו כן מכירים את השם? האם אנחנו כן מכירים במלכות השם? את עצמי אני שואל. האם אנחנו כן נכנעים ומתבטלים לבורא יתברך, להלכה, לתורה, עד הקצה האחרון? או שמה גם אנחנו כמו פרעו, רואים ניסים, רואים מופתים, מי מאיתנו לא רואה ניסים, פרטיים וכללים של כלל ישראל? הרי כל המציאות שלנו היא מציאות של נס אחד גדול, ניסים גלויים רגע רגע. מי לא רואה? והפרטיות שלו, בדברים הפרטיים שלו, כל אחד הרי רואה ניסים ונפלאות, פילי פלאות. נו, וזה גרם לנו באמת להשתנות? לא. למה? אז במה אנחנו שונים מפרעה, אני שואל? אתם יודעים למה? כי אנחנו לא מאמינים שזה ניסים. יכולים להגיד את זה בפה? יש הרבה מילים שאנחנו מוצאים בפה שלנו ואנחנו לא חיים אותם במציאות. יש לנו וידעת היום אין לנו והשבתה אל לבביך. שזה יישב לנו ממש בלב, זה חלק מאיתנו, זה עדיין לא.
אנחנו רואים ניסים, אבל אנחנו קוראים להם טבע. אנחנו לא נגיד איזה אולי בפה מלא, כי אנחנו מתביישים. אבל בתוך פתוחה אנחנו אומרים, טוב, קרה. מה זה קרה? יש בעולם מקרה? יש מציאות בעולם שקורה חלילה בלי רצון השם? בלי שהשם עשה את זה? ודאי שלא. אבל אנחנו, בתוך תוכנו, לא רוצים להיות מחויבים. זה בתת מודע שלנו. זה לא שאנחנו רעים. בתת מודע שלנו, אנחנו לא רוצים לראות את זה כמו שאנחנו רואים, כי זה יחייב אותנו. והאדם לא אוהב להיות חייב. ואני רוצה לחדד את זה. אתם יודעים שאנשים שהכי שנאו את משה, ורדפו אותו כל החיים, זה היה אנשים שמשה רבנו עשה להם כל כך הרבה טובות. כל כך הרבה טובות. זה יהודתן ואווירם. המדרש אומר, שמשה רבנו שאל את הקדוש ברוך הוא, למה הילדים נהרגים? למה במכת חושך מתים? והקדוש ברוך הוא אומר לו, תוציא שניים, והוא הוציא את דתן ואווירם. הם חיו בזכות משה רבנו. והם אלה שרדפו אותו כל החיים. אם זה במן, שהם האנשים, והותירו אנשים ממנו עד בוקר, זה דתן ואווירם. אם זה אחר כך, בכל הדרך, כל הדרך זה היה דתן ואווירם, עד מחלוקת האחרונה של כוח ועדתו, הם עשו למשה רבנו צרות צרורות, הם רדפו אותו עד חורמה. ושאלה נשארת למה? הרי הוא עשה לכם טובה. רבותיי, תדעו לכם שמישהו שעושה לך טוב, שאתה עושה למישהו טוב בדרך כלל, הוא מנסה להתנער מזה. למה? האדם לא אוהב להרגיש חייב. שתבינו מה אני אומר. האדם שונא להרגיש חייב. חז"ל אומרים, עבד לווה לאיש מלווה. המלווה שילווה כסף לחבר שלו, הלווה נהיה כמו עבד שלו. כי הוא חייב לו טובה. אדם אוהב להיות עבד או לא? אני שואל. לא. האדם אוהב לקפור בטובתו של חברו, ולהקטין אותה עד כמה שהוא יכול. ולמה? מה הוא כבר עשה בשבילי? בחייך אתה, דינה, כמו עשה. רגע, למה אתה מקטין את זה? כי אם זה יהיה גדול, כמו שאתה אומר, אז אני חייב לו המון. מה אני חייב לו? מה הוא כבר עשה? כן. הוא סך הכל הביא לי הלוואה של 2,000 שקל. עצור שנייה. אותו רגע שהיית צריך את ה-2,000 שקל, ולא לך מאיפה? כמה זה היה שווה בשבילך? 2,000? זה היה שווה כמו און עתק. כי חז"ל אומרים, אדם שמבקשים ממנו שקל ואין לו, דומה עליו כמיליון שקל. אין לי. בוא נהם, אתה לא מביא לי, אני אבוד. אבל אחר כך פתאום יש לך 2,000 שקל, יש לך הרבה כסף, אתה אומר, מה זה 2,000 שקל? רגע! ברגע שהיית זקוק לזה, כמה זה היה שווה? שאלתי. אדם הולך במדבר. יש לו בעיית תיק 15 מיליארד דולר, אוקיי? לא יודע אם יש תיק שיכול להכין לזה. אבל יהלומים או זהב בשווי כזה. והוא במדבר. ועכשיו יש קופחת, יש מקומות שזה מגיע ל-70 מעלות. זה אתה מתעדל, עולה באוויר. אין לו מים. עובר מישהו, יש לו מים. אדוני, תן לי מים! אדוני, אין בעיה. תביא את התיק שלך, עם כל מה שיש בפנים, קבל כוס מים. טום טום טום, כוס מים בכזה מחיר. אח שלי, אין בעיה, תמות. ואחרי שתמות אני אקח את התיק במילא, אף אין מישהו אחר ייקח אותו. אני פה. אני עוקב אחרי אחד שתמות. אכזר שכמוך. לא, לא, שמה, לא עשינו עסק. לא רוצה, לא צריך. הוא ייתן או לא ייתן? אבו, הוא ייתן. שאלתי שאלה, כמה עולה כוס מים? כמה עולה כוס מים? יש לי מישהו תשובה? רבותיי, לכוס מים אין מחיר. זה תלוי במציאות. במציאות שיש מים בשפע, אתה צודק. כוס מים זה כלום. ועל השנייה אני הולך לברז. הכל העולם שלנו תלוי בביקוש והיצע, נכון? משהו שיש לו היצע גדול, במטבע הדברים הוא לא שווה גרוש, הוא זאת. יש מלא היצע, אין הרבה ביקוש. משהו שאין לו, אין לו, אין לו היצע ויש לו מלא ביקוש, הוא יקר. פנינים זה משהו מאוד יקר. היה. תראו, אפילו על התורה כתוב יקרה היא מפנינים. מה אומרת, מה זה יקרה היא מפנינים? פנינים, זה מה שאתה משווה את התורה? אומר, לא, פנינים זה אותיו, זה רצבה להגיד רמז של פנאי פנים. אפילו כהן גדול שנכנס לפני ולפנים, והוא עם הארץ, הכהן גדול הזה, תלמיד חכם, אפילו שהוא ממזר, הוא יותר גדול ממנו. ממזר, תלמיד חכם, קודם לכהן גדול עם הארץ, שנאמר, יקרה היא מפנינים, פנאי פנים.
אבל פנינים זה משהו יקר. היה. רבותיי, פעם פנינים היו יקרים מאוד. למה? מה השתנה היום? היום אתה יכול לקנות שרשרת של מלאה פנינים אמיתיות. 50 שקל. מה שפעם היה עולה, 500,000. מה השתנה הלילה הזה מכל הלילות? פעם, רבותיי, בשביל להביא את הפנינים, היו יורדים למעמקי הים. לא היו צוללנים כמו היום עם בלונים. היו צריכים לסכן את עצמם. רואים את הצדפות שפותחות את הפה וסוגרות. חד למטה, תפוס את הצדפה, תוציא לה מהפה שלה את הפנינה, ותעלה למעלה. כל אחד כזה, אנשים סיכנו את חיים להוציא אותו. אז עולה הרבה כסף. אתם יודעים היום מה עושים? היום? מייצרים אותם את הפנינים לבד. מה זאת אומרת מייצרים לבד? לא, הצדפה מייצרת. יש לך אולמות מלאים באקווריומים ענקיים, מלאים צדפות. איך הצדפה מייצרת את הפנינה? אתה שם לה חול בתוך הפה שלה, בתוך הפתח. כל חול שנכנס בפנים, עובר תקופה, עובר כמה זמן, לא יודע כמה זמן זה לוקח, הופך לפנינה. מוציאים, שמים עוד פעם חול. תגידו לי, זה בדיחה. זה כבר לא כזה בגדי לייצר את זה. זאת אומרת שהמציאות נבנית לפי הקושי של ההשגה שבדבר. הקושי של ההשגה של ההשגה שבדבר. אומר אחד ואחד, מה קרה לך? אתה יודע כמה זה עולה? אתה יודע מאיפה הביאו את זה? זה ממעמקי הג'ונגל באמזונס. אז אתה מבין כבר כמה אנשים תרחו עד שהגיעו לשם וכמה סיכנו את חייהם. אז אתה מבין שזה עולה הרבה כסף. אומרת, כל דבר נמדד לפי הקושי שלו. ככה זה עובד. אז מה החוכמה לבוא להקטין את מה שחבר שלך עשה? הביא לי 2,000 שקל. שאל אותך עוד שאלה. שאנשים מעשנים, אני מדבר סתם מעשן קצת, יש כאלה מעשנים כבדים, הוא נרדם עם סיגריה בפה. כשהוא מתעורר את הדבר הראשון שהוא עושה, זה לא מודיע אני. אם אני סגורות מה הוא עושה? חפש את הקופסה. מודיע לי לפניך, שהבאת לי סיגריה. בול. כולו עשן. בחור מעושן, מה לעשות? מסכן. שוגע. מה אתה? כל החיים שלך דפוק בתוך הסיגריה. בסדר, בן אדם מעשן סיגריה פה שם, בסדר. מה כל השיגעון הזה, הוא כל כולו שורף לעצמו את הריאות. אבל, רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה. אחד כזה, יש לו סיגריה? אתם יודעים מה הכללה הכי גדולה? שורך תבוח לעיניך ולא תאכל ממנו. השור מוכן, הכל מוכן, אתה לא יכול לאכול. יש לו סיגריה אבל אין לו אש. זה אחד התיקונים. אולי יש לי סיגריה. אין לי סיגריה, אני אש. מבוא מדליקים. חבר'ה אומרים, תדליק בדחיפה. אין לי סיגריה, אין לי סיגריה, אין לי אש. סלח לי, הולך ברחוב. יש לך אש? אין לי. למה אין לך, מה שמך? לא מעשן. מה שמך, למה אתה לא מעשן? אבל יש לי סיגריה, אין לי אש. אז מה אתה שווה? רבותיי, פתאום הוא פוגש מישהו באחד בלילה, אחרי שהוא מסתובב שעה וחצי, אחד וחצי בלילה. סלח לי, יש לך אש? וואלה, גפור אחרון, אחי. לא שלא נשאיר למעלות, נצא עיניי להרים, מאין יבוא עזרי, תעשה את מה שלא יתקבל גפור. והוא מחזיק ככה, והוא עושה לו ככה, עד תשאלו, עושה לו מבצע חומת מגן. ומדליקים את הגפור האחרון בדחילו, ורחימו, ורחימו, ותחילו. ליחד השם יוד באותה, באותה, באותה. והוא מדליק את הגפור. שם שמור אותך, אחי. שואל שאלה. כמה עולה גפור? זה פחות משווה שווה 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 פרוטה, זה... כמה עולה גפור? כמה היה שווה בשבילו עכשיו הגפור, שאלתי? כמה היה מחן לשלם על גפור כזה? מה אתה מדבר איתי על כמה שווה גפור? מה האיש הזה הועיל לך בצרה שלך? אנחנו אוהבים להקטין את מה שהשני עשה כדי שלא נהיה חייבים הרבה. אדם שונא להיות חייב! ותדעו לכם רבותיי, אנשים שעושים להם טובות אוהבים בדרך כלל, אני לא אגיד את זה בדרך כלל. יש נטייה בלב, אני לא אגיד את זה בדרך כלל, חלילה. יש נטייה בלב שהוא מנסה כביכול להזיק לו. למה? הוא לא הביא אותך חיה. רבותיי, תדעו לכם, יש נטייה רעה בלב האדם. אתם יודעים, חתם סופר עליו השם, כדמיון שמסופר עליו, היו לו תלמידים שלמדו אצלו, אז שהם עזבו אצלו את הישיבה, היה נתן לכל אחד, הוא רצה ללמד אותם, לא שזה חלילה, נתן לכל אחד ביד חבילה של... של חצץ, ככה, מה של חצץ, שם לו יד. הרב, מה זה? אמר להם, זה בגלל שעזרתי לכם הרבה בחיים, ובדרך כלל מי שעושים לו טובה מחזיר רעה,
אז אם תרצה, קוצאו לזרוק על היוונים, לפחות שהיוונות תהיה גדולה, שזה יוונים קטנות שלא ישברו לי את הראש. אתם מקשיבים מה שאני אומר לכם? תדעו לכם, רבותיי, הסכנה הכי גדולה זה מי שעשית לו טובה, הוא יחפש אותך. זה נטייה רעה בליבנו שצריך לעקור אותה. יש אנשים שרוצים להזיק לקדוש ברוך הוא כביכול, מי יכול להזיק לו? לנגד התורה, כי הם מרגישים חייבים לשם. ובגלל שאני חייב, אני רוצה לברוח. אנחנו לא רוצים להכיר בטובה של השם, כי מפחדים להיות חייבים. מי לנו, רבותיי, יותר גדול מאנשים שרואים את הקדוש ברוך הוא יום ולילה, יותר מרופאים, יותר מפרופסורים, שמתעסקים ברפואה, ורואים את הניסים של הקדוש ברוך הוא, עיני, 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 עיני. איזה גוף מטורף! איזה חוכמה אלוקית יש בתוך המערכות הללו! אתה כולך על חוטים, אתם רואים, כל אצבע יש להגיד, ממש חוטים, חוטים, רבותיי, עם החוט הזה חלילה נקרא, אצבע לא זזה. אתה כמו פינוקיו, אני יורד מן החוטים. זוכר אותו? עם בלה? זוכרים? יש חוטים? גם אתה על חוטים, אח שלי. פה יש חוט, פה יש חוט, ברגליים חוט. רבותיי, העצם שיש לך פה יותר חזקה מבטון. יש לך מערכת בגוף בנויה מפחיד, מפחיד, הכל מדויק. הטלסקופים שיש לך ברגליים, התזוזות, ללכת, לחוש את הקרקע. מי בנה את כל זה? תגידי, אנחנו משוגעים? הרופא לא רואה את זה, האורתופד לא רואה איך הרגליים שלך עובדות. תגידו, מזה שעובד מחלקת לב. הרב שח, עליו השלום, בסוף ימיו, ככה, בגיל, הוא היה כבר בן 80 ו... הוא היה עוד חולים, היה חולה לב, והרופא טיפל בו. אמר לו, דוקטור, תודה רבה. אני רוצה לשאול אותך שאלה. אמר לו, כן? אני רוצה לשאול אותך שאלה בענייני מכוניות. הרב שח, מכוניות. מה לא עובד מכוניות? מה עובד מכוניות בחיים שלו? תגיד לי, איזה אוטו כבודו הפרופסור נוסע? אמר לו, אני וולבו. אפשר לשאול איזה שנה? אמר, מה זאת אומרת? ישן מפני חדש, תוציאו. חדש. כל שנה של השנה. זה אסור, מה, זה נשאר עם ישן. כל שנה, איך מגיע התאריך, טק, החדש מחכה, אני שם טעו. אוקיי. ולפני שנה איזה אוטו היה לך? וולבו, שנתיים, וולבו. אמרה, תקצר, כל הזמן הייתי רק בוולבו. שוודיה, וולבו, מפלצת. אוקיי. אמרו הרב שח, עליו השלום, יגיד לי, כבודו, מה ההבדל באמת? תסביר לי, אני לא יודע, בין הוולבו של השנה לשנה שעברה, או יותר נלך רחוק בין הוולבו של השנה לפני 20 שנה. כבוד הרב, הרב לא מונח. וולבו של השנה ווולבו של 20 שנה, זה היה קרבורטורים, והיה דיסטרבוטור, והיה דינמו אז, מי שזוכר. הכל היה... מה? הרב מבין, הרב, היום זה מערכות הזרקה ולצתה אלקטרונית. אין דיסטרבוטור, היום אתה פותח מנוע, אתה פותח את המכסה, אתה סוגר כי אתה לא מבין כלום. פעם הכל היה, אנחנו היינו פותחים את המכסה מנוע, פורד אסקורט, פורד אנגליה, אני יודע, פיאט 127, פיאט 124, אתה פותח, אתה יודע כל דבר מה זה, אתה יודע, אתה יכול להתעסק עם הדיסטרבוטור, אתה יודע, יש בעיה, אתה יודע לטפל. היום אין מה לטפל, זה דבר עם המחשב. לא יודע, דבר עם המחשב, אחי, אני לא מבין כלום. מחשב, נראה מה הוא יגיד. עכשיו אומר לך, שתי קולה. שתי קולה. אתה יודע מה הוא רוצה, שוגע הזה. יש תקלה פה, יש תקלה שם. אפילו חסר אוויר בגלגל, הוא כותב לך. אין לך אוויר בגלגל. פתאום הוא כותב לך, לא אכלת ארוחת בוקר. אל תשאל, בית משוגעים היום. בית משוגעים. זה לא נורמלי מה שנעשה. אומר לו, אדוני הרב, היום הכל ממוחשב, זה עולם אחר. אומר לו, הרב והמנוע. נו, מה זה מנוע אחר לגמרי? זה מנועים עם הספק אחר. זה המערכות הפנימיות שלו אחרות, יש לו הספק הרבה יותר גדול. המנועים של פעם היו עייפים וחלשים, היום זה... אוי, מה אתה אומר? כזה קדמה? בטח, קדמה, קדמה, אנחנו במאה ה-20. לרב חזק וברוך תהיה של אישי עולה יעמוד. כבוד. עכשיו שאלה לי אליך. תגיד לי, אתה פרופסור לב? כן, הרב, הרב לא יודע, אני פרופסור לב, אני מהגדולים בעולם. שמח לשמוע. תגיד לי, ידידי, שאלה לי אליך. הלב, כמה שנים אתה מתעסק איתו? אמר לו, אני כבר 40 שנה בתחום, כבוד הרב. תגיד לי, ב-40 שנה האלה, או לפי המחקרים שלכם, לפני 200 שנה, 300 שנה, היה אותו לב? או שיש קדמה והלב התפתח, נהיה יותר טוב? לא פתאום, זה אותו לב.
מה אתה אומר? יש מה לשפר? הוא אומר, זה אין דברים כאלה, זה המשאבה הכי טובה בעולם. לא, תגיד לי, איך זה יכול להיות? שמכוניות כל הזמן מתקדמים, ובטוח גם שנה הבאה תתקן אותו חדש, כי הוא גם מתקדם. וזה כל הזמן התקדם. ולב, השם ברא מבריאת העולם, אותו לב, וזה פצצת אטום. הרב, אני ממהר. יש לך תשובה? אבל. רבותיי, מישהו יכול לעשות את הגוף הזה טיפה יותר טוב או לא? אני שואל, טיפה. לא. המצלמות שיש לך בעיניים. כמה חיישנים יש לנו בעיניים. חיישני צבע. מיליונים. חיישנים של העיניים, של הצמצם של העין שלך, שבאור הוא גדל, ואחר כך הוא מתכווץ, ובשביל זה קשה לאדם לעבור במעבר לחור לחושך, כי השינויים משתנים בשנייה. מי עשה את כל המערכות הללו, ספר לי. האוזניים שלך, השבלול שיש לך בתוך האוזן, הכל כל כך מדויק. מי עשה את כל זה? זה נעשה לבד? מערכות הדם שלך, ידידי, אתם ראיתם פעם מכוניות, מדברים על מכוניות, עם הרב שחר עליו ושלום דיבר, אתם ראיתם פעם, רבותיי, מכונית שתהיה, לא יודע איזה מכונית, התחל טיפולים. אז גם האימהותו עכשיו הוא 2018, 2020 או 2022. והוא עשוי מברזל ופלדת על חלד. חלד משעל, נמצא בפנים, נמח האסמו, בתוך המנוע. ויש לך שם, אני יודע מה, גומיות שעומדות בטמפרטורה של 400 ו-500 מעלות. ויש לך, בקיצור, רבותיי, מכלול של דברים באמת עצמתיים. אבל מה שקרה, דבר שנקרא, חוק שיתעייפו את החומר, מה לעשות? אז גם אם אותו עכשיו הוא 4 שנים, 5 שנים, מכיר שהוא עדיין נקרא חדש. 10 שנים, זה כבר רכב מיושן. 20 שנה זה כבר אספנות. אספנות. נכון? יופי. עכשיו אני שואל שאלה, גם אותו 5 שנים על הכביש, כמה חלקים כבר החליפו לו עד עכשיו ב5 שנים האלה? החליפו לו צמיגים, זה בטוח. אין מצב שלא. החליפו צמיגים. החליפו, אני יודע מה, אלטרנטור. החליפו, עכשיו, כל תקופה מחליפים 10, טיפול 10, טיפול 15, כל אחד לפי עניינו, מחליפים את הפלאגים, מחליפים את השמן, מחליפים את הפילטר אוויר, פילטר שמן, מחליפים ומחליפים. והלך מצבר, מחליפים מצבר. בקיצור, האוטו הוא לא אוטו, החליפו והחליפו והחליפו. אחרי 10 שנים בכלל, יכול להיות שכבר את כל האוטו החליפו. הכל מחליפים. תגידו לי רבותיי, בן כמה אתה? אני 30, מה? צעיר אחי. בואי נה, אתה לפי החוק של המכוניות אספנות כבר לפני 10 שנים. אתה אספנות. ואתם מבינים שבן אדם זה רק תחילת החיים שלו, זה שיא הסוס עכשיו, 30, 40, 50, זה סוס. זה כבר שיא הכוח שלו. תגיד לי, מתי הפעם האחרונה עשית טיפול, החלפת פילטר אוויר באף? יש לך מושג כמה אבק אדם נושם? החלפתם קצת פעם איזה פילטר, אני יודע מה, פילטר שמן בדם? כן או לא? יש לך כבד שעושה סינון מטורף. מי מסנן לך את המים בגוף שלך כליות עושות סינון מטורף? מי מוציא את כל הפסולת החוצה, כל המהלך של המעיים ומי הגס ומי הדק? מה הולך כאן? אתה הולך ואתה אוכל, רבותיי, יש מיצי עיכול. מיצי עיכול, רבותיי, הם אוכלים הכל. זה ממש כימי. אוכל, כל מה שנכנס בפני אוכל. בשר נכנס, הוא מעכל אותו. המיצי עיכול אוכלים אותו, מעלימים אותו. עכשיו, אשאל אתכם שאלה. יש מיצי עיכול. הם אוכלים בשר. והקיבה שלך גם היא בשר. איך המיצים לא אוכלים את הקיבה? וואו, איזו שאלה. בואי נה, זה נראה לי רבי עקיבא איגר שואל, לא? שאלה קשה. אתם יודעים מה התשובה? יש ציפוי מגן. שאת זה הוא לא מסוגל לאכול. מעניין איזה חברה עשתה את הציפוי הזה. זה made in Germany? זה הקדוש ברוך הוא עשה מערכות מטורפות. רבותיי, כל מדויק עד להפליא, ואדם אפילו לא עוצר שנייה כשובר אשר יצר להגיד תודה. תראי. תגיד לו איך פרופסור לא חוזר בתשובה. שורה את כל הניסים שנעשים בתוך הגוף הזה. הרי הוא מכיר את זה יותר מאיתנו, אנחנו מכירים מלמעלה, הוא מכיר ממש את כל המבנה האנטומי. איך זה הולך מבפנים ומבחוץ, ואיך זה השסתומים עובדים. הלו! אדוני אבל! עצרת פעם לשאול? יש לי אחד התלמידים, אבא שלו, תקשיבו טוב, תראו מה זה גוף. אבא שלו, נהיה לו סתימה בעורק ראשי בלב, סתום לגמרי. רבותיי, הוא הלך לבית חולים,
והרופאים בודקים אותו, רואים רק סתום. בוא נה, אתה נושם, הכל בסדר, איך זה יכול להיות? מה הם רואים? הגוף עשה עוד עורק, והוא נכנס מכיוון אחר, ויש לו עורק חדש. אתם שמעתם פעם סיפור כזה? מה זה זה? מה הולך כאן? תגידו לי! זה מטורף! אתם שמעתם פעם אחד פוצץ על צינור באוטו? פתאום יצא צינור משם, התחבר לו. יורד לך דם ביד. נפצעת. נחתכת. יורד דם. שתבח שמו לעד. אם הדם הזה נשאר ככה, רבותיו, יוצא, אתה מת. בן אדם שיוצא לו דם, הוא מת מאיבוד דם. מה יש? מערכת קרישה בדם. פילי פלאות. אדם נקרש, נזכר. לבד. מה זה לבד? יש מישהו שאמר לו, הלו, זום זום יסגר. עכשיו, האור גם נסגר, לאט לאט, לא רואים בכלל שהיה חתך. אתם שמעתם פעם על רכב שקיבל מכה, נכנס במישהו, האוטו התקמת, ולאט לאט האוטו מצטדר לבד. הצבע חוזר ולא מרגישים כלום. יש כזה? אין כזה. שמעתם פעם על רכב שיש לו מנוע 600? אתה נותן גז, הוא נהיה מנוע 800, נותן עוד פעם גז, נהיה מנוע 1600, עוד קצת גז, מנוע 2500, עוד קצת גז, נהיה מנוע 3.5. יש? כן, בסרטים של ג'יימס בונד. אין! רבותיי, והלב שלנו כן כזה. הלב שלך הוא בגודל של אגרוף. אתה מתאמץ וגודל, וגודל לפי המאמץ שלך. מי ברא אלה? אנחנו מטורפים או מה? אז מה, אדם לא יכול לעצור שנייה ולהתבונן בברד הפרופסור? בואי תגיד לי, עמך, נו, אז הוא לא מבין יותר מדי. אתה רואה את זה, אין, אין, רק יום יום. אתה מתעסק עם זה. אתה רואה את הצילומים, אתה רואה את הפלאים. איך אתה לא מתבונן? איך? פרעו אתה מחפש? מה אתה מחפש פרעו? בוא נראה, כמה פרעונים יש היום, תגידו לי. כמה פרעונים יש בדורות שרואים, אין, אין, הכניסים ונפלאות, אין חקר. ואף אחד לא עוצר לשאול מי ברא אלה. ומה התכלית? ומה אני חייב לו? שמעתי את המילה חייב לו, נקחתי שתי צעדים אחור, ואני מעדיף לסגור את העיניים, כמו בת יענה, ואני לא רוצה לדעת כלום. זו המציאות שלנו. עצוב, אה? עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, אנשים שחוקרים בנשיונל ג'אוגרפיק, אה? הם רואים, אין, אין הכניסים, פחד, איזה בריאות מופלאות, והם חוקרים, והם רואים פלא! מי ברא אלה? וואו, תראו איזה זה... מי עשה את זה? זה נהיה לבד, אין כאן בעל הבית. It is a long story. זה מהלך של על מיליארדי שנים. התפוצץ פיצוץ אדיר בחלל. במפוניה החלל, גם זה גושיה. וזה נדבק לזה ונדבק לזה ונוצר ראשן. והם מדברים איתך על... שטויות יש להם במוח. איך אפשר להיות כזה מעוות בשכל? הם מדברים על... איך קוראים לזה? שכחתי. וואי, איך ברחתי השם הזה? זה לא, לא, לא. זה נקרא אבולוציה. מה זה אבולוציה? הם אומרים שבאבולוציה בעלי חיים משתנים במשך הזמן. פעם הוא היה כזה, והם הוא נפח למשהו אחר. זה לא כאילו מההתחלה היה. גם האדם היה פעם קוף ונהיה בן אדם. לא יודע, שייכו לבקש את הדודים שלהם בגן חיות אולי קצת. זה לא יפה. כל הדודים והדודות ככה זרוקים מאחורי מכלאות, ממש לא נעים. ואני מחפש עד היום איזה קוף שיהפך לבן אדם אולי ככה, שיראה לנו את הדוגמה. אני לא מצאתי אותו עדיין, אני מחפש אותו. פעם היינו פה עם החבר'ה, יצאנו לטיול בספארי. יורם, השם ישמור אותו, יורם גחי היה איתנו. הוא עמד לידי. ועמדנו ליד הכלוב של הגורילות. וואי, השתבח שהוא, אתה רואה את ההוא, בלי להתאמן במכון וינגט, בלי כלום. וואלה, מה זה הדבר הזה? הוא נותן לך בוקס, מעיף אותך מפה עד הירח. זה ככה פתאום, אתה שומע את הכל פה, אתה אומר, אימא, לזה, אם נפל אחד לתוך הראש שלי, כזה מכה, אין ראש. איזה כל, איזה מפלצת. בקיצור, הזכרים בצד הזה, נקבות בצד הזה, מחזיקות את הילדים שלהם, ומישהו זרק בננה. האמא לקחה את הבננה, קילפה אותה, ונתנה גם לבן שלה. אז עומד שם אחד עם קרחת,
כולו אומר, מדען, ידען, מעדן, לא יודע מה הוא היה, מעדן שוקו, לא יודע מה היה. אתה רואה בן אדם כזה, מאלה עם הקרחת חצי ים, חצי יבשה, עם המשקפיים המוזהבות האלה על קצה הפעם, שכולם אומרים ידע וחוכמה. תשמע מה אומר לבן שלו, תראו איך הוא מחזק את הבן שלו באמונה. אתה רואה? ככה היינו פעם. ככה. רציתי להגיד לו, כנס פנימה, אח שלי, מה אתה עושה בחוץ? נגמרה הפסקה. מטומטם! מטומטם! יורם שעמד לידי, התעצבן שהוא שמע אותו, אז הוא אמר ככה. לא. תסתכל. סליחה, זה היה הפוך. האמא לקחה את הבננה ואכלה לבד. היא לא נתנה לבן שלה, בן שלה ניסה לחטוף, היא אכלה. אז הוא אמר, זה ראיה. שזה לא בני אדם. אמא נותנת לבן שלה. חיות חוטפות לאכול לבד. הוא שמע את זה, עשה ככה. להסתובב והלך. אבל מה רוצה לספר לך מזה? כאן אדם יכול להיות משוגע. מה אתה מלמד את הילד שלך? שאבא שלו פעם היה קוף? שאמא שלו שייכת לאזור, אזור השימפנזים, באזור שם? מה אתה מספר לילדים שלך? פעם היה איזה אדמור אחד, שישב במטוס. ישב במטוס, ולידו ישב כאן איזה פרופסור אחד, פרופסור גדול, והוא לבד. האדמור יושב עם הבנים שלו. הבנים שלו, האדמור מבוגר, הילדים שלו בגיל 30, 40, והם מקרקרים סביב האבא. אבא רוצה לאכול, אבא רוצה לשתות, אבא רוצה זה. הוא מנגב לו פה, והפרופסור הזה משתגע. אומר לו, כבוד הרב, אני יכול לשאול שאלה? לא, בבקשה. בוא, תגיד לי, אני לא מבין את זה. איך זה יכול להיות שאתה הילדים שלך? באיזה גיל הם? אמרו לו, 30, 40. 30, 40, וככה הם דואגים לאבא שלהם? אמרו לו, למה, מה מפליא? זאת אומרת, אני אבא. כן, אבא, אבא. אבל אני גם אבא. אני אבא, אבל בכלל לא סבבה. ממש לא טוב לי. הילדים שלי כבר בגיל 12 זלזלו בי. היום הם בכלל לא רואים אותי ממטר. חוץ מכספומט הם לא רואים בי כלום. אבא, יש לך כסף? זה אנשים יודעים, חוץ מזה הם כלום. מה? למה? למה? מה? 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 מה אתה שונה ממני? מה עולה רב? אני אגיד לך. אצלנו מלמדים את הילדים שככל שמישהו מעליך יותר גדול, הוא יותר חשוב כי הוא יותר קרוב לאבות הקדושים, יותר קרוב לאדם הראשון הזה, הרבה יותר חשוב. כמה שאתה יורד, אתה פחות יותר למטה. אז הבן מכבד את אבא שלו גם בגלל שהתורה צוותה וגם שהוא מבין אבא שלו, הוא שייך לדורות הקודמים. אבל אצלכם מחנכים את הילדים שבאנו משימפנזה. אז אם אלא, אבא הוא יותר דפוק ממני, כי הוא יותר קרוב לשימפנזה. אז מה אתה מצפה שאני צריך להגיד לך? שהוא יצטרך לשמוע בכל שימפנזה? כמה הוא צודק. איזה ערך יש לבן אדם שאין לו תורה. אנשים מחפשים לברוח מחויבות. לא רוצים להכיר את הקדוש ברוך הוא. רבותיי, המדען רואה טוב מאוד את הקדוש ברוך הוא. מי שראה פעם את המכתב של איינשטיין. אלברט איינשטיין, אדם חכם ברמות על. אלברט איינשטיין כותב, ראיתי את זה. אלברט איינשטיין כותב, מי שרואה את מערכות הכוכבים ואת ההתנהלות שלהם, ומסוגל להגיד שאין מעל זה בורא, זה בן אדם מטורף. אני צריך שאיינשטיין יגיד לי את זה. אני צריך להגיד לאיינשטיין, עם כל השכל שלך אתה אהבל, שלא ראיתי את זה מההתחלה. אנחנו צריכים להבין ולדעת, רבותיי, לאדם יש מנגנון של התחמקות. האדם הוא חמקן, מחפש לברוח מהתחייבות. שימו לב ותן לכם דוגמה. רבותיי, בואו נשאל את שאלת המילניום. למה אדם שיוצא עם מישהי, הנה, כולם מתחילים להקשיב, סוף סוף, עבדה, למה אדם שיוצא עם מישהי, כל כולו הרגע וכיסופים אליה, כפרה, מת עלייך, מת עליך, שתי מתים, חברה קדישה, צריך לעשות השכבה, את תשאל קדיש, מה זה הוא מת עליה, הוא לא יושן בלילה, הוא חולם עליה, הוא שר במקלחת ושורק, אם מתוש, הוא שורק שריקות, אל תשאל, כל כולו הרגע, וואי וואי וואי, מת עליה. אוקיי, מת מת, בוא נראה מה יהיה אחר כך. מה קורה אחרי החתונה? והיא אחר הדברים האלה.
מה קורה שם? ספרו לי ידידיי. מח שמה. למה פגשתי אותך? למה? למה, ריבונו של עולם? למה אותו יום לא עשה תאונה והיה בבית חולים לא היה רואה אותה? בשביל מה? למה הייתי צריך את הצרה הזאת? בדיוק כמו אמא שלה, אמא שלמה. אני לא מבין. למה אחרי החתונה, לפני החתונה אדם מסוגל לעשות בשביל אשתו הכל, מסוגל לעשות בשבילו הכל, ואחרי החתונה רבותי דרכים נחסמות. פתאום קשה לעשות, קשה לפעול, מכירים את זה? למה? יש למישהו תשובה? לתורה שלנו יש תשובה. רבי חיים שמואלביץ' עליו השלום כותב, דוד המלך, ציווה את שלמה בנו, לפני מותו, ואמר לו, תדע לך, אני הולך בדרך כל הארץ. דרך כל הארץ הולך, גמרנו. תקשיב טוב, יש לי שתי ציוויים אליך. יש לך פה את אבנר בן נר, שמה הוא עשה? הוא הרג שני צרי צבאות ישראל, את המסע בן יתר ואת יואב בן צוריה, והורדת את צבתו בדם שאול. חייב להרוג אותו. שני, יש את המסע בן יתר, יש את שבעים בן גירה, והוא כללני, כללני, כללה נמרצת. ואני נשבעתי לו בשם שאני לא אפגע בו. אבל אתה, הרוג אותו, אל תיתן לו להגיע למות רגיל, הוא חייב למות, חייב להרוג אותו. דוד המלך חיפש נקמה חלילה? דוד המלך, רבותיי, לא איש נקמות ולא איש של תככים, דוד המלך קודש קודשים. השם אמר לו כלל, הוא לא שמר לו תינה. אם הוא אומר השם אמר לו כלל, ובתוך הלב הוא שומר לו תינה, הוא אומר, בסדר, אני לא ארוג אותו, אני אשלח את הבן שלי. אז מזה אני אהיה רגל גרבית למרכבה, בחיים לא. אלא למה? דוד המלך דאג לשימים בן גירה. אמר, אם הוא יגיע לשמיים ככה, הוא גמור, הוא יהיה בגין הגיהנה. אני רוצה שקבל את העונש פה, שילך לגן עדן. ומי שלא יודע, שימי בן גירה, רבותיי, בעיה נורא. שימי בן גירה, דוד מצווה את שלמה בנו להרוג אותו, ששימי בן גירה זה רבו של שלמה המלך. הרב של שלמה, ושלמה מצווה על ידי אבא שלו להרוג אותו. איך עושים את זה? אמר לו, אתה תעסק כחומתך, אני סומך עליך, שלמה המלך חכם מכל אדם. והשם נתן חוכמה לשלמה כחול אשר על שפת הים. דוד נפטר, ולשלמה יש את יש לו את האתגר שאבא נתן לו. צריך לטפל בשני אנשים. יואב בן צוריה, המסע בן יתר. את יואב הוא הרג, ואת שימי בן גירה, עכשיו צריך לטפל בו. לא עושים איתו. הוא קורא לשימי בן גירה. הוא אומר לו, תקשיב טוב. מהיום, אתה לא יוצא מירושלים. אסור לצאת מירושלים. ביום שאתה יוצא מירושלים, דרך שאתה מת. זהו? זהו? איזה מין דבר זה? תגיד לי, שלמה, מה אתה עושה? אבא שלך ציבה תוכל להרוג אותו. שואל הרב שמואלביץ, תגיד לי, יש הרי ים של אנשים שיכולים להישאר כל החיים בירושלים ולא לצאת? ירושלים היא גדולה, זה לא עשית לו מעצר בית. אז הוא לא יצא, ואתה לא תקן את הגזירה של אבא שלך. מי הרשה לך לעשות את זה, ללכת ולהגיד לו, אדוני, אתה יוצא בירושלים, אתה מת. אולי הוא לא יצא, ואתה לא תהרוג אותו, ועברת על ציווי אביך. אבל בסופו של דבר מה שכן היה, פילי פלאות, מה שלמה מלך קלה בול. ברחו לו לשמעי בן גירה עבדים, והוא יצא מירושלים להביא אותם. שלמה תפס אומר, לא עשית את זה, אתה בן מוות והרג אותו. מי גילה את הסוד הזה לשלמה המלך, שבטוח הוא יצא, אולי לא יצא. כמו שאומר הרב, יש מלא אנשים שיכולים להישאר בעיר. יש פה אנשים, נראה לי, ביהוד בחיים לא יצאו בעיר הזאת. פה זה עיר ללא הפסקה. ללא הפסקה בבית. שמונה בעיר, אין פה אף אחד. מי יצא מהבית ביהוד, תגיד לי. הוא נולד ביהוד, מת ביהוד, לא יצא מיהוד. זהו. אז תגידו לי אתם, מה? מה כל כך בעיה לא לצאת מירושלים? הרבה יותר גדולה מיהוד. מה זה יהוד? אתה לא עושה אבצ'י נגמר יהוד. ירושלים? ענקית. ירושלים על סבירים סביב לה. זה בשביל האנשים? ארץ. מה הבעיה? שמעו מה מתרץ הרב. אומר הרב, אתה צודק. יש אנשים שיכולים לצאת מירושלים בחיים שלהם. ואתה שכחת דבר אחד. מה שכחת? מים גנובים ימתקו ולחם סתרים מנעם. מה זה אומר? אבל כשאני אומר למישהו, לא אומר לו כלום, הוא יכול לא, באמת לא לצאת בירושלים. ברגע שאמרת לו, אתה לא יוצא, מחפש את כל הצורות בעולם איך כן לצאת. כי הוא מרגיש חייב, ואני לא רוצה להרגיש חייב. אני חייב לא לצאת בירושלים, ומה קרה? אני מחפש כל פטנט, כל איזה תירוץ כדי לצאת בירושלים. מה, בחרו לי עבדים? ואז הנה יצאתי, וואלה. זה טבע של אדם. זאת אומרת, כל עוד אתה לא מחויב, יכול להיות שבאמת כל החיים לא תצא בירושלים. אם הקדוש ברוך הוא, רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה. לא היה מצווה את אדם הראשון לא לאכול מעץ הדעת. אתם יודעים מה היה קורה? הוא לא היה אוכל. הוא לא היה אוכל. אתם יודעים כמה עצים היה בגן עדן?
הוא לא יודע שיש עץ כזה בכלל. אני אגיד לכם משהו, אני יכול להראות לכם פה עכשיו, לצורך דוגמה, מיליון של פירות. מיליונים של פירות. ואני אקח אותך לפרי המסוים ולהגיד לך, תשמע, זה דיר בעלן. אוטומטית כל הזמן אתה תחשוב על זה. מעניין מה אישה? מעניין מה אישה? אתם מכירים את זה? אני חייב לבדוק. אני חייב לבדוק. מה, גם במחיר חיי אני חייב לבדוק. כל האיסורים של התורה הם טעימים לאנשים. למה? כי הם אסורים. אני חייב לטעום את זה. למה הם גנובים עם טק? יש לזה טעם אחר. רבותיי, אומר הרב, זה בדיוק אותו דבר. אדם כל עוד לא התחתן, הוא לא מרגיש חייב לאישה הזאת? הוא לא חתם בכתובה שהוא חייב לה? הוא לא התחתן איתה, הוא לא חייב לה? הוא מסוגל לתת את עצמו עד מחר. ברגע שאמרו לו, אתה חייב? לכי, לכי. אין לי כוח, לכי. תעשי את. ולפני שבוע, לפני חתונה, אתה עשית. עשיתי? מספיק. עכשיו תורך. אתם הבנתם איך העולם שלנו מנוהל? זה הגלגל. זה פרעו, זה אנחנו. רבותי, אנשים חושבים שהתורה מספרת סיפורים על פרעו וימח שמו. לא! אתה! איפה הפרעו שלך יושב? ספר לי, אח שלי. שלי, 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 לא שלכם. שלי, לעצמי אני מדבר. איפה הפרעו שלי יושב? איפה אני אמור להילחם? איפה אני אמור לצאת למלחמה ולומר, לא! ריבונו של עולם, אני חייב לך את חיי ואת נשמתי, ואתן לך את חיי ובכל נפשכם, גם אם אני אמות למענך. אני עושה את זה. זה יהודי. זה משה רבנו. זה עם ישראל. כי עליך הורגנו כל היום, נחשבנו כצון טבחה. רבותיי, אנחנו חייבים להבין. כשאנחנו נכיר בטובה של הקדוש ברוך הוא, אנחנו נגיע לשיא השיאים של עבודת השם. כל הצרה מגיעה מזה שאנחנו לא מכירים את טובת השם. מה זה ליל הסדר? ליל הסדר כל כולו זה עניין של להכיר בטובת השם. עבדים היינו לפרעה במצרים, ואלמלא הוציאנו הקדוש ברוך הוא, עדיין היינו אנחנו ובנינו ובני בנינו. אתה אומר, כולנו יושבים פה עכשיו? זה בא עם אוטו, אוטו כזה, אוטו אחר, מזגן, חימום בחורף, אפשרת עדים בחלונות מאחורה, מראות מתכווננות, לחצנים, לוחצים יורד החלון, עולה החלון, לוחצים הכפתור, נסגר האוטו, מגיע הביתה, לוחץ על זה, שאו שערים ראשיכם, נפתח לו הדלת. הלו! אתה יכלת היום להיות עבד, אם קבל בעיטה בגב, ואין לך לא בית, ולא ילדים, ולא אישה, שולטים לך על המוח שלך. אתה מבין את זה? אם השם לא יגואל אותנו עד עכשיו, אנחנו כולנו עובדים. ליל הסדר בא להמחיש לך, אדוני, תהיה חי, תרגיש חייב. תרגיש שאתה חייב לקדוש ברוך הוא את החיים שלך. תדע להכיר טובה. אל תהיה כפוי טובה. אתם יודעים, משה רבנו? פרשת שבוע. כשהשם מצווה אותו להכות ביאור, משה לא מכה ביאור. הוא נותן לארון. מכת קינים, משה רבנו לא מכה באפר. אחרי תפר מצרים והיה לקינם באדם ובבהמה. משה רבנו לא מכה, נותן לארון. למה? כי משה רבנו מכיר טובה. למי? למים ולעפר. מה יש לך מהמים ועפר? המים הצילו אותי, הייתי תינוק, הייתי בתוך תיבה. משה בתיבה. מי הגן עליי? הייתי על המים. אני אכה במים? אין מצב! וזה לא השם אמר לו. השם אמר לו, אתה תכה. הוא נותן לארון, אומר, אני לא מכה. בור ששתית ממנו מים, אל תשליך באבן. משה רבנו, בקינים, לא מכה בעפר. למה? מה יש לך מהעפר? ויח את המצרי ויתמנהו בחול. החול הסתיר את המצרי כדי שלא ידעו שמשה רבנו הרג אותו. הוא עזר למשה להינצן. אני אכה בחול שעזר לי? מה? לא מבין. עפר מבין משהו. כפוי טובה לחול. שישמע, תתן לו מכה. איי! עמדתם פעם על חול, הוא צועק, איי! היכה במים, איי! מה אתה רוצה? איזה מין דבר זה? תגיד לי מה, בחייד. באמת, מה הם מרגישים? משהו? יש להם מרגישים? זה דומם! אתה צודק. אתה צודק שזה דומם, אבל בך זה נוטה התכונה עקומה. כשאתה מעיז להקות משהו שהגן עליך, זה נוטה בך מידות מושחתות, שאתה מסוגל להשיב רעה למשהו שאתה הסתיית על ידו. אתה מבין על מה אני מדבר? עד איכן זה נוגע, זה מפחיד. אז אדם לא מכיר טובה לבורא, מים, חול, דומם, כל שכן חי ומדבר. אדם כופר בטובתו של חברו, עשה לך טובה. מה הוא כבר עשה? מה הוא כבר עשה?
כאן התחלנו לעשות משקל, מה הוא כבר עשה, באותו שנייה שהיית צריך את הטובה, כמה היית צריך אותה, וכמה התחננת, ועכשיו אתה מזלזל, תזכור. כל הכופר בטובתו של חברו, סופו נכפור בטובתו של הקדוש ברוך הוא, ככה אמרו חז"ל. מה, איפה רואים את זה? מפרעה. בהתחלה מה הוא אמר? לא ידע את יוסף. איך אתה לא ידע את יוסף עם החייס, מה, איך לא ידע את יוסף? עשה עצמו כן, הוא יודע. כפר בטובתו של יוסף. בסופו של דבר מה הוא אמר? לא ידעתי את השם. מי השם אשר ישמע בקולו? לא ידעתי את השם, גצר לו השליח. הופה! ראיתם איפה זה התחיל? זה התחיל מהחבר, וזה עבר לקדוש ברוך הוא. לזלזל! להשיב רע תחת טובה! לא לדעת להחזיר טובה, להכיר טובה! זה אדם מושחת! זה אדם רע! כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אתה חייב הכרת הטוב לאשתך! הגמרא מספרת על אחד המוראים שהיה הולך בדרך וחבר שלו רואה אותו, אחד מהמורים רואה אותו שהוא קונה מתנה לאשתו. אומר לו, בואי נה, איך אתה קונה מתנה לאישה הזאת? יש לך אישה, ירחם השם. הייתה מוציאה לו את המעין. אני אומר, ענה לו, אתה צודק. אבל אני עדיין חייב לטובה. על מה? אמר לו, דיינו שמגדלות את בנינו, היא מגדלת לי את הילדים. כמה עולה בביסיטר לשעה? אשתך קונה מוסר לך בביסיטר, דרך מי אתה צריך לעשות, אתה צריך למכור את הבית שמשלם לה. או מצילות אותנו מן החטא. תגיד לי, מילה לך אישה, היית נופל בחטאים עם נשים אחרות, מי מציל אותך? היא, אתה חייב לה? סתום את הפה, קנה לה מתנה. וואו, איזה הסתכלות! רק בתורה יש דברים כאלה. ברחוב, תוריד אותה. לא משנה, לא אתה, מה אתה, אתה מבעל, אתה יודע איך, עלים אותה. מה? אנשים מתגרשים? איזה שנאה. שכחו את כל הטוב. פתאום כול רק הרצה, בואי נה, אבל גם עשו לך טוב. אבל אתה יודע שאנשים, הוא עשה לי והוא עשה לי. תעצור, עצור, עצור. וכמה טוב הוא עשה לך? איזה טוב, חלי הדין. רגע, אם אנחנו נציף את הטוב, רבותיי, אני שואל, למה כשמישהו עושה לך משהו טוב, הוא עשה לו שנים טובות, שנים, רק טוב, פעם אחת הוא עשה לו קטע, נקרא לזה ככה, תדעו אותו לקו זכות, אבל הוא עשה לו קטע, בשנייה, רבותיי, טף, שכח את כל הטוב, נשכח כל הסבה, מה הוא עשה לי? רגע, ומה הוא עשה לך לפני כן? כן, נכון, אבל! אבל. בוא נעשה במשקל, בוא נראות מה מול מה. אנשים שוכחים את מה שההורים שלהם עשו, אני לא מדבר עם האבא הזה. הוא גידל אותך? קודם כל, מדורה הייתה לך הליך בדור. זה לא משנה מה הוא עשה, מה הוא לא עשה. אין שום דיון בזה. איך אתה מעיז לצאת על אבא שלך, על אמא שלך? אוי ואבוי, זה אחד החמור ביותר בתורה. איפה קראת טוב לאמא שלך שסחבה אותך בבטן 9 חודשים וסבלה בגללך כאבים והקאות ומחושים כאלה ואחרים והתפללה שתיוולד, התפללה שתהיה בהיריון בשביל לסבול שאתה תצא לאוויר העולם. כמה בדיקות קשות ופולשניות ומציקות ומביישות היא עברה בשבילך. צער הלידה, בלידה הסתכנה בך, הסתכנה במוות. אישה בלידה היא בסכנת מוות. ואחרי שנולד אתה, כמה היא טיפלה בך, כמה היא רצה איתך, כמה היא זתה לך, כמה כסף הוציאו עליך, כמה ריצות, כמה... את כל זה אדם שוכח בשנייה. מה, לא הביאו לי, מי צריך להביא לך? צריך להביא לך כף. מה צריך להביא לך? עוד צריך להביא לך משהו, תביא אתה להם. ההורים גידלו אותך כל החיים. לא הביאו לי כסף, ואחי, שיביאו לאחיך ושלא יביאו לך, ותסתום את הפה שלך, לא חייבים לך כלום. מה כל הבלבולי מוח האלה? שנותנים לך, תנשק להם את הידיים ואת הרגליים. שכאלה מביאים לו? זה מה שאתם מביאים לי? כשאני הייתי ילד, אם הייתי עם אחד מהילדים בבית, היו מביאים לו איזה משהו והוא אומר, זה מה שאתם מביאים לי? אמא שלי הייתה לו ככה, אתה אומר, לא צריך, לך, אין כלום. נותן את זה למישהו אחר, נשאר לבד. פעם הבאה, מה שהם מביאים, תודה, תודה. מה קרה? לא, יקחו לך גם את הראש עוד מעט. מה זה? מה הקשקושים הללו? רבותיי, להבין, להגיד תודה! פרעה לא יודע להגיד תודה. הוא יודע להתכפר. יש לנו את זה גם את הפרעה הזה בתוך הבטן שלנו, שמתכונן, שמתחולה בקרבנו. הלו, לא מסתדר עם אדם, לא מסתדר עם אשתו. לך תעשה שלום בית. גברת, לא מסתדר עם בעלך לשלום בית. תכירי טובה לבעלך. הוא הולך כל היום בחוץ. מהבוקר עד הלילה עובד כמו חמור, להביא לך כסף. תעריכי. אתה הולך מהבית, יש לך כל היום עם הילדים, תאריך, היא מבשלת לך, היא מחמס לך. זה ידדי, זה צריך להיות משתי כיוונים. שרחה עליך, עשתה טעות? תסלח. בוא נשים על המשקל, מה מול מה? כמה טובות קיבלת? בסדר, היא טעתה, היא בן אדם.
בסדר, מה הלכתה הוא בן אדם? מה המשחקים של הכבוד המטופשים הללו שאנשים לא יודעים להוריד את הראש להגיד סליחה, טעיתי. סליחה. איזה מלחמות מכוערות. רבותיי, אני אומר לכם, אין תנזים יותר גרוע ממלחמות שבין זוגות. מפחיד. שנאה, ממש שנאה כמו... אחד מייחל לשני את הגרוע ביותר, זה פשוט לא להאמין. אני רק אומר תמיד. רבותיי, אתם רואים זוגות מתגרשים, בר מינן שלא יהיה, מתגרשים. אתם יודעים כמה כסף משקיעים בגירושים? עורכי דין? אתם יודעים מה זה ראשי תיבות עורך דין? עוד. עוד. עורך דין, עוד. עוד. 150 אלף, 200 אלף, על דיונים. איפה כל ההסכמים שהם עושים, ולפעמים עושים, אני יודע מה, שמים את הבית בכונס נכסים, מפסידים ים של כסף. והם מוכנים להוציא הכל רק לקרוע את השני. ואני אומר ככה, אם אנשים היום מוכנים להשקיע את אותו כסף בשביל להרוס את הבית, את אותו כסף בשביל לבנות את הבית, איזה בתים היו לנו. אני מוכן להשקיע בשביל 150 אלף. תגידו לי אתם, יש אנשים כותבים בכתובה 52 אלף, 52 אלף שקל, לא כמו המטומטמים, אני יודע, כותבים מחירים 5 מיליון, 5 מיליון, אין לך 5 שקל בכיס, ביברך דוד את המלווה מהשכן, מה אתה מבלבל את המוח, זה אסור, לפי ההלכה זה לא תופס בכלל, אתם יודעים, אסור, ממש תחסו בתכלית האיסור, כי זה קשקוש, זה נראה כצחוק, זה טוב, סכום נורמלי, אבל יש כאלה, אפשר 600 שקל, כאילו הוא הולך לשלם את זה. מה אתה מתחתן שתתגרש עם דומדם? זה רק אם הוא בקרה שתתגרש, צריך לשלם לה כסף. לא, צריך לחשוב על הכל, אתה יודע. הוא כבר חושב בהתחלה, הוא שם את הטבעת, הוא כבר חושב איך הוא נותן את הגט, אתה מבין איזה מעבול זה. הוא אומר, הרב, יש לך טבעת? טבעת, יש. יש גם גט למה? שיהיה, שיהיה, אתה יודע, משקל הצור, שיהיה מוכן, אתה יודע. רבותיי, אנחנו מסובבים על כל הראש, תדעו לכם, מסובבים על כל הראש. אם לא תהיה תורה שתיישר לנו את המוח, אנחנו שומעים מטורפים. לדעת להעריך זו מתנה. אדם שמזלזל, הוא קודם כל הראשון שהוא פוגע זה בעצמו. ירית על עצמך ברגליים, יש לך אקדח, עצמך ברגליים. לדעת להכיר טובה, זה מתנה. מתי זה משה רבנו? זה אהרון הכהן. זה גדולי ישראל. זה עם ישראל שכך צריכים להתנהל. העם זו יצרתי לי תהילתי יספרו. למה? למה תהילתי יספרו? העם היחידי שיודע להכיר טובה, להרים עיניים ולהגיד תודה. קמתי בבוקר, מודה אני, דבר ראשון, לא נטלתי ידיים. לא עשיתי ידיים כלום, אני תמה. אין תמה יותר מי שלא יודע להודות. שטוק! מודה אני לפניך. אישה, מודה אני לפניך. מלך, חי וקיים, שחזרת בי נשמתי בחמלה. היא לא חזרה מכה אחת, לא נתתי בהן. הנשמה יורדת לאט לאט, כנשר יאיר, כינו, הנשר יורד. חזל אומרים, על גוזלת ירחף, איך הוא יורד? הנשר הוא גדול, אם ירד על הגוזלים שלו ובכה אחת, הם יכולים להיבהל, למות, מקבל התקפת לב. איך הנשר בא? הוא עומד למעלה ומרשש בכנפיים. האבא פה, הם כבר מוכנים לקבלת פניו, אז הוא יורד לאט לאט. אבל אם הוא יורד עליהם ככה, מתים, ילדים שלו מתו במילוי תפקידה מסכנים. אבא שלו המשוגע הזה בא כמו איזה ישראל, מה אתה משוגע? לאט לאט. איך שהוא מוריד את הנשמה? לא מכה אחת, בום! בחמלה. רבי מולדתך, כמה אתה נאמן, ריבונו של עולם, שהפקדתי בידך את הנשמה כשהיא עייפה, והחזרת לי אותה כשהיא רעננה, שהיא מלאה כוח לעוד יום חדש, תודה, תודה, תודה. ואחרי זה, אלוקיי, שמה שנתת בי תורה, וואי, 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 איזה ברכות השחר, ואחרי זה כל ברכה זה תודה. איי, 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 נותן לסכבי, והנה, מי זה הסכבי? זה הלב שלנו, כך נקרא סכבי. רק הוא תרנגול, גם הוא נקרא סכבי, אז הלבישו את זה על תרנגול, זה על הלב שלך, כך כותב הטור. להבחין בין יום ובין לילה, ברוך אתה. תראה לך, יש כן לא מבחינים בין יום ובין לילה, לא? הם פשוט יושנים כל הזמן. יש כאלה מעושנים, הוא לא יודע אפילו איזה יום היום, איזה שנה, הוא יודע איפה הוא גר. אז אתה מבחין ביום ולילה, תודה. תגיד תודה שאתה לא מדרוב, לא חולה נפש. פוקח עברי, וואי אני רואה, אני רואה גם היום, תודה, מתיר אסורים. הייתי בלילה כפות, זוקף כפופים, יואו, לא נתפס לי אגב, ברוך השם, אין אירוע מוחי, הכל זז. אני נותן לי יעף כוח. איזה ברכות, וואי, הייתי עייף עכשיו אני ערני. וכל דבר יש עליו ברכה. נועל נעליים שעשה לי